היוש, איזה כיף שהצטרפתם אליי. אני עכשיו צריכה להתארגן. בוקר טוב חברים, עכשיו אצלי בוקר, תכלס גם אצלכם אם אתם גרים בישראל, אבל השאלה האמיתית, מתי אתם רואים את הוולוג הזה? בבוקר, בצהריים או בערב? תגידו לי. ככה אני נראית על הבוקר, וואו, מרנין חושים. לאחרונה אור פנים שלי, כמו שאתם רואים, קצת פגום. מי שעוקב אחריי באינסטגרם אולי כבר ראה את הסטורי הזה, מוזמנים לעקוב. בהתחלה חשבתי שזאת עקיצה מיתור או whatever, אבל יש לי הרגשה שזאת אלרגיה. התפתחה לי איזושהי אלרגיה בכל האזור הזה של העין וכאן, וגם כאן קצת, אם אתם רואים את האדמומיות. אתם יודעים, עשיתי את כל הטריקים שצריך לעשות. אמרו לי לשים טיון של תה במים רותחים עם פדית קוסמטית, לשים על העין, וואלה זה עזר קצת. אמרו לי לשים ג'לי פיצונים, וואלה זה גם עזר קצת, וזה היה לי איזה כמה ימים וזה נעלם. אני אומרת, טוב, הכל טוב ויפה, אני לא צריכה ללכת לרופא. הייתי צריכה ללכת לרופא, כי פתאום אחרי איזה שבוע זה חזר. למרות שפעם קודמת כשהיה לי את זה, אז העין שלי גם הייתה ממש נפוחה. תקשיבו, אני נראית כמו אבו נפחה. אז שמתי קרח ואז כל הנפיחות ירדה. עכשיו זה לא נפוח, אבל זה פשוט הרבה יותר שורף לי, וגם יצא לי כל מיני הפרשות כתומות כאלה. קיצר, לא רוצה לתאר לכם. אני לא מזניחה את עצמי יותר, אני לא דוגמה חברים. הייתי צריכה ללכת לרופא, אני יותר מדי דחיתי את זה, אמרתי לא, זה בטח סתם. חברים, בריאות זה לפני הכל, תטפלו בזה אם יש לכם איזשהו משהו. כל פעם שאני נוגעת בזה, זה שורף לי. מרחתי על זה קונסילר פעם קודמת שהיה לי את זה. טעות חיי. זה נראה כאילו נפצעתי, אבל אני מבטיחה לכם שזה האור שלי פתאום אלרגי. אני לא יודעת למה אני אלרגית. בחיים שלי לא הייתי אלרגית לשום דבר. תגידו, קרה לכם גם משהו דומה לזה בעין? מה עשיתם? מה עזר לכם? אגב, אתמול זה היה נראה הרבה יותר גרוע. זה היה כאילו קיצוני. כמה נוזל יצא לי מהאזור הזה. פשוט בגלל שטיפלתי בזה כל היום, אז תראו כמה שזה ירד. היה לי פה אדום ברמות. טוב, בוא נעשה טרנזישן של החלפת בגדים. טנטרה, אי מלא, כמעט נפלתי לאחור. אז זה הלוק שלי להיום, אני חייבת להגיד שממש אהבתי אותו, במיוחד עם השיער הקצר, איך אני מתלהבת כל הזמן, אני פשוט חושבת שזה מתאים לי. תרשו לי לעוף על עצמי, אני בדרך כלל לא עפה על עצמי, אני לא מזהה את עצמי במראה. הנעליים מריבוק, החליפה מגונג, והפנים מאימא ואבא. שאני לא אשכח את השימי המפורסם שלי, ממש התאמתי את הבושם לחליפה. שימי! וואו! יוצאים לדרך! גוד ביי. שאני לא אשכח את המפתח. מצחיקו לה שכמותי. איזה מזל שאני לא יכולה לשים מייקאפ. שמתי מסקרה ואודם, אבל איזה חום, אני מזיעה. כל האיפור שכן שמתי נוזל. אגב, שתבינו שלפני כן אור הפנים שלי נראה מעולה, כאילו באמת הוא היה נראה חלק, בלי פיצונים, בלי כלום. יום אחד קמתי בבוקר, בום, זה הופיע. זה כאילו בלילה פתאום אני רואה את כל האדמומיות הזאת. לא הבנתי, מה? לפני שנייה האור שלי היה חלק, איך זה קרה? קיצר, אני אעדכן אתכם, תגידו לי אם זה בכלל מעניין אתכם. הופה, לוי המצלמה הגיעה. טוב חברים, תראו מי איתי באוטו פה. מיכל מצור, מכירים אותם? מייק קלדרון ובר רוזנברג ודריה. ודריה עדיין לא. אנחנו עכשיו בדרך להשקה של הראל, הוא הוציא שיר חדש, הולך להיות בלגן. תראו עוד מעט מלא אנשים שאתם בטוח מכירים מהטיק טוק. תראו איזה כלב חמודי. ברברונת, לאן הגענו? תל אביב. תל אביב, הנה אני בא. 48 מעלות, הנה מיכל ומתחילה להבריק לנו. אני רואה פוזיטיב כזה של... כולי זה המאמי, הבית צ'כי שלי לא כדאי להריח. אני אשחות אותה. הגענו! שלום להראל אסף! מזל טוב על השיר, יאללה תשאיר לנו. איך שהיא רוקדת אני בעולם. עולה, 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 עולה. ראית כבר, אני זוכרת בעל פה. וואו. אגב, לשיר שלו קוראים סוואלה ביוטיוב, אני אשים לכם קישור. מצלמו טיק טוק. בואו נעשה כאילו אנחנו באות ממש לרקוד כזה. פשוט תתחילו להתפקע מצפות, תצעקו כאלה שישמעו אתכם. יאללה, בנות, רצינו. יאללה, קדימה, שלוש, ארבע, זה. אומייגאד, אני בחלום, גן עדן של סושי. העמסתי מגש, גם עידן, תראו איך העמסנו. צרופים על סושי. יאללה, אנחנו עושים לכם מוקבנג של סושי. אימאלה. נעמה בולשיט עושה המבורגר, אנחנו נעשה סושי. ייי. ייי. לחיים. לחיים. אלה שלא יודעים לאכול את הצ'ופסטיקס. וואו.
כל הצרות שלי פשוט התפוגגו להם. גן עדן בפה. גן עדן בפה. אני חושב לחזור אחרי מה שאת אומרת, כי אני משפטים מקוריים. תגידי עוד משהו? עגבנייה. עגבנייה, ממש. נכון, צודקת. תגידו לי, מי שרואה טיקטוק, מאיזה סרטון אתם הכי מכירים את עידן? אני אגיד מאיפה אני מכירה אותך? מהסרטון של הקטשופ עם הסבתא שלך. זה, כן. זה או הפילטר או הקטשופ, אין יותר מידע אופציות. אז תשבו פה, תראו אותנו אוכלים ולא נדבר איתכם עכשיו, זה חצי שעה, בסדר? הילוך מהיר. יאללה, תמונה קבוצתית. רגע, רגע. תראו את השולחן קינוחים המפוצץ הזה עם מלא. זה, אופה. וואו, איזה מתאמים הזמן. רינה עושה לנו ASMR. לא שומעים כלום. אני מרגישה ששמעתם. ברוכים הבאים, תודה שבאתם. קצת מתרגש, אז תרימו לו הרבה. חברים, למי שלא יודע, בתל נשואה לעידן עמדי. שילוב של רן דנקר. רן דנקר, אני לא מתקשרת רק עידן עמדי, אני רוצה את שניהם בשבילה. נכון? מה אתם אומרים? למי הוא יותר דומה? לרן או עידן? אגב חברים, סתכלו, אני לא ראיתי את הציפורניים שלי. טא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 
הספקתי להוריד. אה, אוי. עכשיו תגידי את האמת. האמת שהלק של מיכל פשוט היה ממש ממש יפה. שמעתי שאני חייבת לעשות את זה. היא כזה אומרת לי, לקחתי ממך השראה, ואני כזה יואו. בקיצור, מהמם. כן. אחלה טעם. תודה, תמשיכי. חוזרים הביתה. ייי. עכשיו אני וניקיטה נוסעים לעשות קניות. כשהייתי ילדה קטנה, אז הייתי רואה ברצה. האמת שלאחרונה עשיתי מרתון, ותמיד היה קטע שכאילו הן עושות שופינג, אז תמיד הן אומרות כזה, מה הולכים לעשות? קניות. אני מדברת על הברצה הסדרה המצוירת, ממוחשב כזה. מי הברצית הכי אהובה עליכם? מי הברצית הכי אהובה עליך? זרוק שם. הן ארבע בנות. אביבו. אביבו, וואו, מקסים, לא קיימת כזאת. חשבתי זה כמו ברבי, פשוט אחת והיא עושה כל מיני דברים. שלא תעז להשוות בין ברץ לברבי. ברץ זה האליטה. למרות שתכלס ברבי נוצר קודם, אבל... ואני הייתי בתקופה עוד שכאילו היה ברבי, ואז עם השנים נוצר ברץ, אבל עדיין ברץ הרבה יותר טוב לדעתי. מה אתם אומרים? מה יותר טוב? ברץ או ברבי? מה אתה אומר מה יותר טוב? אין לי מושג. הוא מפחד להגיד ברבי. תאהב מה שבא לך, בסדר, אתה אוהב ברבי, לא צריך לצעוק עליי. שכחתי לציין, זה קניות בסופר, לא בקניון. אז זה לא כמו הברץ, כי הברץ הולכות לקנות בגדים, אנחנו הולכים לקנות אוכל. תראו איזה מגניב, על כל גבינה יש את הדגל מאיזה מדינה. אז יש כאן כאילו גבינה מישראל. ויש כאן גבינה מהולנד, מספרד, גרמניה, פולין, צרפת, איטליה, שהחלום שלי זה להיות באיטליה. מה איתך? איפה היית רוצה להיות מכל המדינות שהופיעו כאן? בישראל. לא, אבל עכשיו ברצינות, איפה בא לך לטוס? לאן? הייתי טס להולנד. תראו את הגבינה הזאת מהולנד, היא כאילו צבעונית כזאת. אומייגאד, אני בהלם! אני לא ידעתי שקיים דבר כזה. קוקו פופס בצבע לבן. אני הכי אוהבת בעולם את הקוקו פופס הרגיל. הכי טעים זה המקור. שוקולד לבן, כן. שוקולד לבן, לא. ניקיטה עכשיו הוא כמו צ'רלי בממלכת השוקולד. רואה חטיפים וממתקים, זהו יאללה בלגן. תגידו, גם אתם גדלתם על הדובשניות האלה? תמיד בקייטנות היו מביאים לנו, ואני כזה עוד דובשניות, וואו, אהבת חיי. אומייגאד, ניקיטה, כן! יואו, אני לא מאמינה, כן! I do! מה אתה עושה? אתה לא קראת ברך עכשיו? אוי, איזה בסה. הגענו לחלק של אמנות קרב, חברים, זה מה שהיה לי בצבא, קופסאות שימורים. וואלה, חייבת להגיד שכן אני מתגעגעת לזה. ו... מה? ישר מצב? התחבאת לי? סוג של... הלק, ראיתי אותך ישר. סיימנו את הקניות. טוב, נכניס עכשיו הכל למקרר. נכניס
נתחיל עם הניקיונות גם. טוב, לארוחת ערב אני אכין קרפלח. אז אני אוסיף מים, אני ארתיח אותם. בינתיים, במקביל, כדי לנצל את הזמן, אני אכין, או יותר נכון, רק צריך להכניס את זה לטוסטר אובן, צ'יפס רגיל, נייר אפייה אקולוגי, יס קווין, ואני פשוט שמה את זה. אני לא מבינה למה אני מראה לכם איך, כי זה הדבר הכי פשוט בעולם. זה כמו להראות לבן אדם איך לגזור. שופכת. אומייגאד. וואי וואי וואי, זה תמיד קורה לי. ניקיטה עושה לי רעש, אבל זה חשוב כי הוא שואב את הבית. בוא נגיד שאת כל זה אנחנו לא הולכים לאכול. מכניסים את זה לטוסטר אובן ל-40 דקות בערך. הכביסה סיימה את העבודה שלה, אז ניקיטה יתלה כביסה ואני אקפל כביסה. זה ממש הפך להיות יום מטלות בית. ראית, הספקנו הרבה היום. גאה בנו. אני כל כך עייפה מהיום הזה, אבל אני מחזיקה את עצמי. נראה לי החום עייף אותי, וגם כי עשיתי מלא דברים שפחות כיפים, כמו למשל הדבר שמסתכל לי כל יום בעיניים. תעצרו את הוולוג, תרשמו בתגובות מה אני עכשיו הולכת לעשות שזה שנאת חיי, והתשובה היא לשטוף כלים. איזה כיף. המים רתחו, עכשיו אני מוסיפה את הכיסונים עם הלה. אוי, זה מתיז עליי. אני לא אוסיף הכל. זה אמור לקחת איזה 10 דקות? יואו, נשרפו לי כמה. אני אוסיף קצת מלח גם לכיסונים. אני אוהבת שזה כמה שיותר קריספי. זהו, זה מוכן, זה צף למעלה, אני אכבה את האש. עכשיו אני אסנן את זה. וואי, זה רותח זה, אמא ואבא. ייי! בון אפטיט! ארוחת ערב מוכנה! בתיאבון. בתיאבון. פינת הדבר הטוב, הפעם של רום בר. הדבר הטוב שקרה לי זה שכל המשפחה שלי בריאה לגמרי. נכון. במקום להסתכל על כל הדברים החומריים שיש לנו בחיים, על כל החוויות וזה עניינים, דבר ראשון, הכי הכי חשוב, זה זה שאנחנו בריאים, זה זה שאנחנו מאושרים, זה זה שיש לנו קורת גג, זה שיש לנו מיטה, זה שיש לנו אוכל, זה שיש לנו אחד את השני, זה שאתם עכשיו יכולים לראות את הוולוג הזה, זה לא מובן מאליו. יש אנשים שוואלה לא יכולים להיות בפלאפון כי אין להם פלאפון. צריך להעריך כל דבר בחיים, מסכים איתי? כן. אני הפעם רוצה שתכתבו לי מה הדבר שאתם הכי מעריכים בחיים שלכם. אז מקווים שנהנתם מהוולוג, ואם כן, אז תרשמו לערוץ, תפעילו פעמון, תעשו לייק. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו ארנב. אוקיי. מקווים שיהיה לכם יום נפלא. ביי יוש. מוש. ארנב כסת לארנב. לא הבנתי את זה, עשיתי לך קרניים. כן, ברוסית זה אוזניים. אוקיי, טוב.